I am so excited to be speaking to our guest today. Not only does she have one of the most beautiful voices I've ever heard, it is not every day that we get to speak to a winner of a reality show contest, one like Kokhav Nolad. She was the winner of Kokhav Nolad in 2011. And I have to thank Pam for arranging this interview. I'm so excited to speak with Hagit Yaso. Hagit, brucha ba'a, and thank you so much for joining us today. Shalom, shalom, toda rabah. Bevakasha. Hagit is going to be speaking in Hebrew. We'll do our best to translate when after the interview is over. We'll add subtitles or something like that, but she'll be speaking in Hebrew. I'll be speaking in English, and hopefully we'll be able to understand each other just fine. So Hagit, I know, let's start from the very beginning. I know you grew up in Sderot, and I know things have not always been easy in Sderot. What was life like for you growing up in Sderot? כן, נולדתי בסדרות, והחיים בהתחלה היו חיים רגילים, עד שהגיעו הקסאמים, והכל השתבש. ומה שהחזיק אותי כשהייתי ילדה זה המוזיקה. אהבתי מאוד לשיר, והשתתפתי בכל מיני מחזות זמר ולהקות, וזה מה שעזר לי להתמודד עם הקסאמים פה בעיר. But I would imagine life was very disruptive. From what we learned here in America, and I don't think I've ever spoken to anyone in Sderot, it must have been a very difficult life, was it? כן, לגמרי. זה חיים מאוד מאוד קשים, זה חיים מורכבים. וגם לפעמים יש תקופות מאוד מתסכלות, שצריך להתמודד עם הפחד, עם החרדות. אבל שוב, זה קודם כל עצם העובדה ש... אנחנו כאן בישראל, זה משהו שמחזק אותנו. כשההורים שלי הגיעו לסדרות וגידלו אותנו, אז זה היה איזה שבת אחת שאני זוכרת שהיה קסאמים, איזה 50 קסאמים בשבת. והייתי ילדה, ואמרתי לאבא שלי, אבא, בוא נברח מפה, מה אנחנו צריכים כאילו להיות בעיר הזאת? אז אבא שלי אמר לי דבר אחד, הוא הרים לי את הראש, כי אני זוכרת שבכיתי, הוא אמר לי, אם אני הלכתי ברגל 40 קילומטר כדי להגיע לארץ ישראל, אף קסם לא ישבור אותי. וואו. הוא חיזק אותי רק מהמשפט הזה, כי צריכה להבין מה אני עברתי בחיים כדי להיות פה, להיות בארץ ישראל, אז שום דבר לא יפריע. זה באמת מה שאני הולכת איתי כל החיים, כי זה מחזק, זה צריך להישאר בארץ שלנו. וואו, that's an amazing story. Does your family still live in Sderot? כן, כן, כולם פה. יש לי אח אחד שגר במיאמי, ואנחנו בתקווה שהוא יחזור לארץ. יפה מאוד. So, when you were growing up in Sderot, what were you listening to on the radio? Who were your favorites in music as a child? כשהייתי קטנה, הייתי שומעת הרבה שירים חסידים. Oh. כן, אני הייתי במסגרות דתיות, ותמיד שמעתי יותר חסידי. כשהתבגרתי, נחשפתי להרבה זמרים, שרית חדד, אמיר בניון, ככה למדיה החברתית יותר פה בארץ, למוזיקה. And so now you're a little older, and you started getting involved in singing yourself. How did you get started as a singer? זה התחיל כשהייתי ילדה. התחלתי להיכנס ללהקות פה בסדרות, הופעתי המון בתור ילדה פה בעיר, וכל הזמן שאפתי להגיע לתחרויות, אז הייתי בערוץ הראשון שהייתי בת 13. Oh. ואחר כך כשהתבגרתי, החלטתי שאני רוצה להיות בלהקה צבאית, עשיתי את האודישנים והתקבלתי, ואחרי להקה צבאית הגעתי לכוכב נולד. שזה היה מפתח באמת להרבה מקומות, ואפילו עצם זה שאנחנו מדברים, זה, תראה מה זה עשה, זה פתח לי באמת עולם גדול, והזדמנויות, ומשם הכל יצא. And I heard it at, I think age 18, you performed for Prime Minister Olmert at the time? נכון, כן. It was a good experience, I guess. כן, מאוד, זה מרגש, זה...
זה באמת, אני מודה לאלוהים שבאמת נתן לי את ההזדמנות להיות בכוכב נולד, ובאמת להגיע להרבה אנשים ומקומות. נכון, נכון. So let's talk about Kokhav Nolad. Tell me about that experience. What's it like to be on a reality TV show? תראה, בהתחלה מאוד חששתי, כי פחדתי איך אני ראה, ופתאום אני אצטלם בטלוויזיה, אני לא יודעת מה זה מצלמה. ולאט לאט הבנתי שאני בעצם רוצה להצליח ולהתקדם שם, ואפשרתי לזה לקרות. והחוויה הייתה חוויה עוצמתית, כיפית, היא גם הייתה מאוד, אתה יודע, אינטנסיבית, כי כל הזמן היה חזרות והופעות ו... ולחץ, כאילו מי יישאר, מי ילך. ומה שהחזיק אותי שם זה קודם כל התמיכה של המשפחה שלי, וגם גם זה שהתמקדתי בשירים. כל כך הייתי בפוקוס על עצמי ולא על אחרים, וזה מה שעזר לי בעצם להישאר בתחרות, ובגדול התחרות באמת פתחה לי עולמות ונהניתי מכל רגע שם. And so what's it like to hear, to stand on the stage and hear the winner is Hagit Yaso? What does it feel like? זה ניצחון לא לאותו רגע. זה ניצחון לכל התקופה שהייתי ילדה ונכשלתי. נכשלתי בהרבה תחרויות ולא הצלחתי, וכאילו כל הזמן המשכתי. המשכתי, למרות שכאילו הייתי בתחרות ולא הצלחתי לקבל אפילו לא מקום שלישי. וזה ניצחון כאילו בשבילי, בשביל בתור ילדה לבוא ולהגיד, הנה, תראי מה זה. למרות כל הקשיים שעברת בדרך, בסוף הצלחת והגעת. זו הרגשה הכי כיפית בעולם. And not only was it the first time that you won, but this was a big win, you know, in front of the entire country. Everybody's watching. We were actually in Israel that summer, watching it live on television, and it was a beautiful moment. תודה, תודה, כן, זה רגע לכל החיים. Absolutely, absolutely. Do you still watch reality shows today? Do you watch the shows on TV, Kokhav Haba, The Voice? כן, יוצא לי לפעמים לצפות בזה, כן. And what do you think of the people who are performing these days? הייתי שמחה לבוא ולהגיד להם שיהנו מהחוויה, ושלא ילחצו, כי באמת יש להם הזדמנות להצליח ולהראות את הכישרון שלהם. שיהיה להם רק טוב, כן. Absolutely, נכון. So it's been 10 years since you won Kokhav Nolad. Tell me about your musical career after winning. What has happened since? הופעתי המון בכל העולם, בארץ, וברוך השם אני עדיין מופיעה. הוצאתי כמה שירים לרדיו, וכרגע אני גם עובדת על עוד סינגלים חדשים. לפני 4 שנים החלטתי שאני רוצה קצת ללמוד, ועשיתי תואר ראשון במוזיקה. סיימתי ממש עכשיו. ואני אתחיל טוב. גם, תודה רבה, אני אתחיל ללמד ילדים, כי המטרה שלי היא גם להעביר לדורות הבאים, וגם להצליח בעולם ובארץ. So you said you are working, it sounds great that you're teaching other kids to sing and to play and to be involved in music, but you're also still recording. כן, בטח, כל הזמן. אני חושבת שזה השליחות שלי. זה לפה באתי, לחבר, לשיר, לשמח. Very nice. How was the year of Corona for you? I know it was difficult for the entire Israeli music industry. How did you handle things? קשה, תקופה ממש קשה הייתה. המזל שבאמת יש לנו את המדיה החברתית שאפשר ככה להתחבר לאנשים. Right. יצא לי להופיע ביום העצמאות לקנדה, ובאמת ככה הצלחנו לשיר ביחד את השירים ולשמח אותם קצת ביום העצמאות, למרות שזה שלט רחוק. אבל ברוך השם, עוברים הרבה תקופות, וזה היה בסדר. And we hope that things will continue to be beset there. It seems to be a little difficult again these days, so we
we're hoping for the best. You mentioned that you performed online in Canada, and I know you've performed in the United States a number of times. What's it like to perform for audiences outside of Israel who may not have heard of Hagit Yaso, did not watch you on Kokhav Nolad? What's the experience like to perform for them, and what's the reaction? האמת שאני כל כך שמחה שאנשים לפעמים לא מכירים אותי. אפילו כאן בארץ יש הרבה אנשים שאומרים, סליחה, אני לא ראיתי כוכב נולד, אבל את שרה מהמם. אני חושבת שזה אנשים שאני יכולה להגיד, אוקיי, עכשיו תשפטו אותי על הקול שלי, אתם לא ראיתם כלום. וזה הכי כיף, כי זה נקי, זה פשוט חלק. וכמובן שכוכב נולד זה עוזר לי בהרבה הרבה מקומות, אבל כן, אני מקבלת הרבה תגובות שהם באמת שופטים אותי על ידי הקול שלי, וככה מתחברים אליי. Very nice. I love it. So tell me, I know your family is from Ethiopia, and you've been to visit Ethiopia. How is your family's culture incorporated into your music? כן, יצא לי להיות באתיופיה עם אבא שלי, בטיול שורשים, ואפילו גם להופיע שם. ואבא שלי מאוד מאוד אהב לשיר, וכשהוא היה ילד קטן, והוא היה הולך לקחת את הכבשים ומטייל איתם, אבא שלי היה רועה צאן, והוא כל הזמן היה שר לישראל, שר לאהבת הארץ. וגם כשהוא הגיע לכאן, לישראל, הוא תמיד אמר לנו בכל יום שישי, היה לנו כזה נועל שאבא שלי מספר על אתיופיה, כדי שאנחנו נלמד ונבין ונעריך באמת מה הם עברו כדי להגיע לכאן. והשירה שלו זה מה שהחזיקה אותו. ואני חושבת שאם אני שרה זה רק בזכותו, בזכות זה שהוא באמת השאיר לנו פה, משאיר לנו פה הרבה דברים. And when your music, your style incorporates Ethiopian sounds. I know you sing sometimes in Amharic, trying to keep that culture alive in Eretz Israel. כן, כן. אני שרה, יצא לי לשיר שיר באמרית, וזה שיר שהכרתי אותו כשהייתי בכיתה אולי ח' והייתי ילדה, אז זה בזכות אבא שלי, באמת הוא הכיר לי את השיר הזה, והחלטתי שאני רוצה לבצע אותו ולהקליט, וזה משהו שחשוב לי לשמר. חשוב לי באמת לשמר את השורשים שלי ולהראות את המוזיקה, כי המוזיקה היא מאוד מאוד משובחת ומיוחדת, המוזיקה האתיופית. That's for sure. What do you think about the Ethiopian scene in Israeli music? Are there any, do you think the community is well represented in מוזיקה ישראלית? כן, אני חושבת שכן. השנים השתנו וככה גדלנו, וזה אנשים מאוד מאוד צמאים למוזיקה האתיופית, לשמוע דברים חדשים. אני יכולה להגיד לך מהחוויה שלי, אחותי התחתנה עם מרוקאי, והיה לה חינה משוגעת, כי אנשים כל כך חיכו לרגע של המוזיקה האתיופית, כאילו להגיד, רגע, מה זה? הם רצו לשמוע. אנשים מחכים והמוזיקה, יש לזה הרבה הרבה מקום פה בארץ. I think, is that the video I saw of you singing under the chupa? לא, את האמת שלא העליתי את זה, אבל אני אעלה את זה, כן. Okay. So it's been so nice getting to know you a little bit and understanding your story and your music, and you just seem like such a genuine person, and we're so glad that you've had the success that you've had. What other plans do you have? What is next for Hagit Yaso, and what can we expect for the future? במוזיקה אני ממש רוצה להמשיך הלאה ולהתקדם, ובאמת לחבוש יעדים חדשים ולהופיע ולהגיע להרבה הרבה מקומות בעולם גם. וברמה האישית, אתה יודע, הגעתי לגיל שאני צריכה לחשוב על משפחה וילדים, אז בעזרת השם. Okay, all right. Well, we wish you all the best, Hagit. And it was wonderful to taking a few minutes to get to know you. And we love your voice. We love your music. And really, we can't wait to hear more. So, toda, toda rava.